ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח בסייעתא דשמיא. אנחנו כאן איתכם בשיעור נוסף, אקטואליה ויהדות בעזרת השם יתברך. ואנחנו בעזרת השם היום נבוא ונדבר איתכם על נושא שהוא מאוד מאוד תפס את הציבור כאן בישראל בזמן האחרון. הנושא הזה דיברנו עליו כבר בשיעורים קודמים, יחסי ישראל, ארצות הברית. דיברנו בכל מיני פנים, אבל היום ממש קרה דבר נוסף. בדרך כלל ארה״ב הייתה מטילה וטו על כל פעם שבאו והחליטו במועצת האום החלטות קשות מאוד לישראל. ומשום מה, הפעם החליטה ארה״ב בראשות הנשיא ביידן, No more, לא עוד, no more, לא עוד. מה קרה? מועצת האום, מועצת הביטחון שלהם החליטה שישראל חייבת לבוא ולהפסיק לתקוף בעזה את אותם המחבלים הארורים שמסתתרים שם, שנמצאים שם, וזהו. ככה החליטה. בדרך כלל, על פי רוב, הייתה ארצות הברית באה ומטילה וטו על החלטות שכאלה, ו... הפעם היא לא הצילה וטו, ונתניהו מגיע ומאשים, סוף סוף קיבל שכל הבחור ואומר, ביידן מפריע לשחרור החטופים. המצב הזה שבעצם ארצות הברית באה ומתערבת כאן, במלחמה, בוא נקרא לזה בסכסוך הפנימי הזה במזרח התיכון, הוא בעצם גורם שהמחבלים, הארורים, החמאסניקים יראו שיש להם איזשהו גב מסוים, שישראל לא יכולה באמת לבוא ולהגיב, כמו שהיא צריכה להגיב. מחליט ביידן לבוא ולפתוח נמל של סיוע, לשלוח לישראל, הוא מכריח את ישראל שיבואו ויעברו לחיסולים ממוקדים יותר, הוא מכריח את ישראל שלא ישתמשו בפצצות יותר כבירות, חזקות, הוא מכריח את ישראל שבעצם יסכנו באופן מסוים את החיילים. כי הרי אם למשל אתה שולח מטוס קרב, מוריד בניין, שלום, זהו, מתים, אין סכנה. אבל לא, כיוון שארצות הברית מפריעה לנו בדבר הזה, אז אין מה לעשות. אז צריכים לבוא ולשלוח פלוגות ולהקריב ולהקיז דם של חיילינו, הכל למען ארצות הברית. ומה תאמרו? כן, אבל הם נותנים לנו נשק... והנה הגברת נתניהו ממש בתחילת המלחמה כתבה מכתב לגברת ביידן, אשת הנשיא, שהיא חברת אמת וכו' וכו', אחרי הזוועות שטבחו בנו ורצחו בנו אז בשביעי לעשירי. ובכן ידידיי ואהוביי, כל מי שחושב ככה ככל הנראה לא קרא מסכת אבות אפילו לא פעם אחת, פרקי אבות. חכמנו, זיכרונם לברכה, בגדולתם, בקדושתם, בתורתם, בחוכמתם, כתבו לנו איך המצב שאנחנו צריכים לבוא ולהתייחס לאומות העולם בצורה מאוד מאוד מדויקת וקצרה ותמציצית. חז"ל במשנה באבות בפרק ב' משנה ג' מדברים על המצב הזה. שימו לב למילים הקצרות, העמוקות, המסכמות את המצב הזה שבעצם אנחנו נמצאים כיום ביחסנו מול ארצות הברית. הבו זהירין ברשות. שהן מקרבים לו לאדם אלא לצורך עצמן. אומרת המשנה, אומרים חז"ל, שימו לב, תיזהרו, רשות. זה הממשל, שאז בזמן היותם עם ישראל בגלות, בזמן תקופת המשנה, היו תחת ממשלות שונות. הבו זהירים ברשות, שהן מקרבים לו לאדם, אותם הרשויות לא מקרבים לו לאדם. אלא לצורך עצמן. מה זאת אומרת? אגואיסטים. צורך עצמן. רגע, אבל הם באים והם מבקרים, והם שולחים נשק, והם נראים כאוהבים. בדיוק, בדיוק, אומרת המשנה. נראים כאוהבים. נראים כאוהבים. אבל אתה יודע מתי? בשעת הנעתן. כשהם נהנים מזה, כשהם בוחרים, תקשיב, יש לנו עכשיו אינטרס מדיני, כלכלי, עוצמתי, חברתי, לבוא לטובת
מדינת ישראל, המדינה השפויה במזרח התיכון, אנחנו נעשה את זה. אבל ברגע שאין לנו את האינטרס הזה, ביידן עכשיו רואה שהוא מאבד את הקולות של התמיכה של הקהילות היהודיות, מכיוון שהוא נוטה יותר לצד השמאל מאשר דונלד טראמפ, אז הוא מחליט לשבור שמאל עד הסוף. התחנף לערבים, מה שהוא עשה כבר לפני כן, הוא בקיא בזה מאוד. ולייצר רגלי ישראל על חשבון התפקיד הבא, שהוא חושק בו להיות עוד קדנציה של נשיאות. יהיה רצון שהיא לא תצלח. נראים כאוהבים בשעת הנתן. ממשיכה המשנה ואומרת, ואין עומדין לו לאדם בשעת דחקו. שמעת מילים? מתי שאתה דחוק? מתי שהם כבר לא צריכים אותך? או מכיוון שמצאו לך מחליף, או מכיוון שפשוט הם עכשיו, האינטרס שלהם זה עוד קדנציה. הם לא צריכים את זה עכשיו. אין עומדים לו לאדם בשעת דוחקו. אתה במלחמה? אתה מאבד דם? אתה במלחמה? אתה מאבד דם? יבואו הם ויקיזו לך את הדם. עוד. וזה די והובה עם המצב הזה המסוכן. ואני רוצה לבוא ולקרוא לכם מדרש. המדרש תהילים במזמור קופטט כותב, אמרו ישראל לאומות העולם, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא בעולמו עושה בשביל ישראל. ואלמלא ישראל לא היה ברכה בעולם. כל אלה עושה לכם הקדוש ברוך הוא בשבילנו, ואתם שונאים אותנו, שנאמר, תחת אהבתי הסתנוני, ואני תפילה. אנחנו אומרים בעצם אוהבים את אומות העולם, באים, פללים למענם, שיתוף פעולה, מכתבים, התחנפויות. והם תחת אהבתי הסתנו. וזה ידידי ואהובי הנקודה הזאת שצריכים להבין כל אחד ואחת, שהקדוש ברוך הוא כבר כתב בספר התנ"ך על ידי עבדיו הנביאים, ש בשעה שעם ישראל לא יבואו ויתחברו לתורה, ילמדו תורה, יעסקו במצוות, יחזרו בתשובה, אומות העולם יהפכו לשונאים הכי גדולים. ובאמת, קבלה בידינו מחכמי ישראל ש70 אומות העולם לפני בוא את הגאולה, גוג ומגוג, כולל אמריקה, כולם יפנו עורף לעם ישראל. ולכן, הרבה אנשים חושבים, תקשיב, בונה, עכשיו זה הזמן, אנחנו במצוקה, תסגור את הישיבות, נלך לחזית, טיפשים מטופשים. אתם לא מבינים שזה עצם קיומנו, בין אם אתה מאמין, בין אם אתה לא מאמין. אבל המציאות הזאת שעם ישראל במשך 2000 שנות גלות, ואפילו לפני כן, בכל פעם שעזבו את התורה קיבלו, חרבו דרבו, כמו שאומרים, שם מרחם, חרב ואבדן, עשינו על זה שיעור אתמול בימי הפורים. אז על מה אתם מדברים? על מה אתם מדברים, ידידי ואהובי? אני מבין שחלק מהם לא מבינים בכלל, לא יודעים מה זה תורה. הם כבר מנותקים דור שלישי מהיהדות, דור רביעי, דור חמישי, דור עשירי. ההשכלה הארורה והרפורמה גזזה מהם כל חוט של קשר לאלוקים, לתורה, למצוות. אבל בסדר, אתם לא מאמינים. אתם מסכנים, אבל אתם לא מאמינים. אבל תלמדו היסטוריה יהודית ותראו. שכל זמן שעם ישראל הלך בתמימות עם אלוקיו, מצוין, ושב ורפא לו. אבל ברגע שעזב, ברגע שחשב שהוא יכול לבד, שהוא מסתדר, מכת חרב, הרג ואבדן. ולכן, כל אותם האלו שבאים ואומרים, גיוס חרדים וכל הדברים הללו, כבר הכריע
מרן הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, ואמר פשוט, כל אלו שלומדים תורה, אל תחריטו את שבט הקהתי. זו הדעה המוסכמת של כל גדולי ישראל, לא לגעת. אלו שלא לומדים בישיבות, בסדר, שיתגייסו. אבל זה סוג ב'. סוג א' זה עמלי התורה. זה לומדי התורה. הרבה אנשים שואלים, תגיד, אתה משרת בצבא? אני הקדשתי את חיי, אני ושכמותי, ללימוד התורה, לעזרה לעם ישראל, לעזרה לחיילים, לעזרה לכל אחד ואחד, בלי מזכורות, בחינם. לפעמים גם 20 שעות ביממה. לפעמים פחות, רק 14, רק 15, תלוי. ומי שעוקב אחרי הפעילות של ארגון בעזרת השם, בראשות ידידי הרב ירון ראובן, יודע שהדברים הללו שאנחנו אומרים זה לא בדיחה, זה אמיתי. הנה ידידי הרב ירון ראובן. כמעט כל יום 20 שעות ביממה בא ומוסר נפשו למען עם ישראל, והוא לא עשה צבא. אמנם הוא אזרח ארצות הברית, אבל הפעילות שהוא בא ועושה ותורם כאן למדינה, לצבא ההגנה לישראל, ולנזקקים, ולחולים, ולכל... אני לא יודע אם 1,000 חיילים מצליחים לעשות את זה. וזה בעצם נדעי ועובד, אתם צריכים להבין. אתם, אותם האלה שכאן מגיבים תוך כדי שיעור, נכניס את החרדים לכלא וכל... אתם שטופי מוח. שטופי מוח מערוצי התבהלה, מערוצי התשקורת, מערוצי ה... השיתוף פעולה עם האויב. אותם הערוצים שבעצם משתפים פעולה עם האויב, אתם יודעים איזה אויב זה? זה השטן בעצמו, שרוצה לבוא ולהוציא את עם ישראל מהתורה. ולכן אתם לא תצליחו. ניסו, ניסו, המון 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 ניסו. בתקופת רבי עקיבא למשל, שגזרו גזרה שכל מי שלומד תורה ייכנס לבית האסורים ואחר כך ייהרג, ולא הצליחו. מה עשה רבי עקיבא? שיעור בפרסיה. הלו, זה לא חוקי, זה פלילי, אתה עבריין, והוא נרצח על זה. סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. מקיל קהילות ברבים, נכון, כי זה מקום חיותנו, ולא נוכל לחיות רגע אחד בלי התורה. שיש לו בעיה עם זה? בסדר. המקסימום שיכולים לעשות זה להרוג אותנו. בזה אנחנו כבר רגילים. בזה אנחנו כבר רגילים, כבר 2,000 שנה. אנחנו באהבה ובשמחה מוסרים את נפשנו על קדושת שמו יתברך. וכמו שאמר הגאון הקדוש, רבי יוסף יצחק מלובביץ', שכלי כזה של אקדח, כשאיים עליו קצין רוסי, אמר לו, תקשיב, הכלי הזה מפחיד רק אדם שיש לו עולם אחד ושתי אלוהים, אבל לנו יש אלוה אחד ושתי עולמות. אז זה לא מפחיד אותנו. למי שיש שאלות, בבקשה. לגבי צלחות של קרמיקה, לגבי להכשיר אותם, הרבה פוסקים מחשיבים אותם ככלי חרס, באופן שיש הפסד מרובה, מגעילים אותם 3 פעמים במים רותחים מבעבעים. למה עם ישראל עבדו את העגל אחרי שעלה משה להר? עיין ברמב"ן, שמדגיש ואומר שהחטא היה על ידי הערב רב, ועם ישראל רק לא מחה בהם, לכן נענש. זה היה חלק מהטעות של השטן שהצליח לתעתע את ישראל. מה דעת הספרדים והרמב״ם על ברסלב ועל חב"ד? ערבבת פה קצת. הרמב״ם היה לפני 850 שנה, חסידות ברסלב ממש כ-200 שנה. אותו דבר חסידות חב"ד, ובכלל כל החסידות הגיעו אחרי הרמב״ם. אז זה לא קשור הרמב״ם. באיפה אין כללי לגבי החסידות, אפשר לבוא ולהיות חסיד. אבל אל תטוש תורת עמך לגבי ההלכות, ולכן הנקודה הזאת, הדבר הזה
של להיות חסיד, זה בתנאי שזה לא על חשבון הלכה, לא חשבון תורה, זה להיות אקסטרה. חסיד הוא אקסטרה, הוא עושה יותר. ועל העשייה יותר, זה בתנאי שאתה, את הבסיס. הבסיס, אנחנו עושים. לגבי מי שמדמיין כאן שאלוקים נגלה אליו בחלום, בלי דמיונות, בבקשה. אתה לא נביא. כבוד הרב, אני מתחזקת לאחרונה, שומרת שבת ומשתדלת לעשות ברכות השחר. רוצה גם צניעות והמשפחה לא הכי תומכת. תדעי לך, ברגע שאת תקבלי על עצמך צניעות, את מגנה גם על אותם האלה שלא תומכים, כי את אוהבת אותם. והקדוש ברוך הוא לא ירצה לצייר אותך אחרי שעשית את ההקרבה הגדולה. אז גם בשבילם, בשביל אבא, בשביל אמא, לא משנה בשביל מי, אם את אוהבת אותם באמת, אל תשמעי להם בנקודה הזאת, כי קודם כל, אם את חוטה בגללם, אז גם להם יש חשבון. הם נהפכים למחטיאי הרבים. וזה חבל. אם את לא שומעת להם, אז עצם זה שאת לא שומעת, ואת מתגברת, יש לך שכר. ואת מבקשת שבשכר הזה הם לא ייפגעו. אז זה ודאי לטובתם. נקודה נוספת, את צריכה להבין, שבעצם בשלב הזה שקשה לך מאחרות, מאחרים, השכר שלך פי 100. טוב פעם אחת, בצער מ-100 שלא בצער. יותר מ-100 פעמים. לכן זה כדאי. כבוד הרב, האם עליי לשנוא הומואים? לא. עלינו לרחם עליהם, עליהם להתפלל עליהם. השנאה היחידה זה על אלו שהם שונאי השם, מסנאי השם, הכופרים, הארורים, הלא מסנאיך השם, מסנא ומתקוממך את כותת. הרבה כאלה מסכנים שנפלו בתאווה הזאת של משכב זכר, מרצונם או שלא מרצונם, או שהחברה לחצה עליהם, או ששאר כל התינופת הזאת שיש היום ברשתות וכדומה, שכאלה רוצים להתפרסם ולכן הם כביכול נהפכים לכאלה. יש כאלה שנולדו עם כביכול מומים מולדים, שהרוב הוא לא ככה, אבל גם אלה שנולדו עם מומים מולדים, מכיוון שההורים לא התנהגו בקדושה באותו זמן של הזיווג. גם זה כמובן ניתן לשנות על פי התורה. אבל אנחנו מכאן רחוקה הדרך עלינו, על הנושא הזה של השנאה. כן, עלינו לבוא ולהתפלל ולנסות לעזור להם, ועל זה עשינו כמה שיעורים, ביניהם השיעור שנקרא איך לצאת מכל תאווה. למה ביידן שונא ישראל? תשמע את השיעור שעשינו. שידור חוזר בעזרת השם, יעלה לדף הפייסבוק, הרב אפרים כחלון, גם בערוץ היוטיוב הרב אפרים כחלון. השם יברך אתכם, ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם. כל מי שרוצה עוד לבוא, לשאול שאלות, להתחזק, להכיר קצת יותר את אלוקי השמיים, להכיר בעצם את המצב של עם ישראל, איך אפשר לשנות אותו, איך אפשר לבוא ולהפוך אותו למצב יותר תועלתי, למצב יותר נחמד, למצב יותר שמח, לבנתתי שלום בארץ ושכבתם ואין מחרית, שלא נפחד מכל הודעה של הותר לפרסום, שלא נבוא ונראה עוד פעם חדשות של צרות, של בעיות וכו' וכו'. ולכן הנקודה הזאת שכל אחד המצב של כלל העולם תלוי בו, כמו שהמשנה אומרת, כמו שהגמרה אומרת במסכת קידושין, דף מם, עשה מצווה אחת, אשריו שהכריע אותו ואת כל העולם כולו לקו זכות, עשה עבירה אחת, אוי לו, שהכריע אותו ואת כל העולם כולו לקו חובה. בסדר? כאן אתה בא ואומר שהדתיים עושים מסחרה, אני לא יודע בדיוק עם איזה דתי נפגשת, אני לא יודע למה אתה קורא מסחרה, אבל אם אתה קורא לזה למשל שקנית מזוזה וביקשו ממך לשלם, ברור. גם אם אתה קונה פלאפל אתה משלם. למה לגבי כל הדברים של הדת, אנשים רוצים בחינם? לגבי דבר אחר, אדם קונה איזה ג'ינס קרוע משושף, מוכן להוציא 350, 400, 500 שקל. באים ואומרים לו, תקשיב, יש פה מזוזה. 500 שקל מזוזה, 300 שקל... לא, עזוב, יקר לי. אני אשים איזה חתיכת סידור, חתיכת עיתון שמה. טיפש. זה מביא אותך לעולם הבא. הג'ינס לאן מביא אותך? לגיהנום. לאן מביא אותך? להתחבר לחברים רעים, גם משופשפי ג'ינס. ללכת למועדונים עם הבגנים האלה. למה אתה מתקמצן איפה שלא צריך? יש הרבה אנשים שחושבים שכל דבר של דת, הכל בחינם. תעשה לי ספר תורה בחינם, תעשה לי דברים בחינם, וכו' וכו'. חלום על תלית זה חלום טוב. התלית בעצם היא מסמלת את השמירה ואת ההגנה על האדם, ולכן האדם צריך לבוא ולהקפיד גם בחייו. הכוונה גם מתי שהוא ער, לא מתי שהוא ישן. ישן חשוב כמת. אז גם מתי שהוא ער, בנקודה הזאת, על הלכת עם ציצית, זה נקרא תלית קטן, ובתפילה, בשחרית, אנחנו שמים תלית גדול. לילה טוב, ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם, בשורות טובות, שנשמע ונתבשר בשורות טובות, בשורות ישועות ונחמות לנו, לכל בני ביתנו, אמן, כן יהי רצון.
הדמיון שלך שבורא העולם נגלה אליך הוא שקרי ולא נכון, תפסיק לבלבל במוח. לילה טוב ידידיי ואהוביי, ברוכים תהיו להשם וכל טוב. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה. הקדוש ברוך הוא ימלא בישועות ליבם לטובה ולברכה. שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו. יזכירו לעשות כאלה וכאלה, הדיוט תורה לאדירה, אמן ואמן.